את כולם כמה שיותר מהר הביתה בריאים ושלמים עכשיו. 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 גבירותיי ורבותיי, בכיכר אחרת כאן בתל אביב צועקים בושה. אנחנו כאן לא עושים פוליטיקה. מטה משפחות החטופים באמת מאוחד לגמרי בדבר מאוד מאוד ממוקד. ואין כאן ימין ואין כאן שמאל ואין כאן חילוני ואין כאן דתי, חרדי, אישה או גבר. אנחנו מאוחדים רק בדבר אחד, בקיום ההסכם הבסיסי של מדינת ישראל עם אזרחיה, עם תושביה, עם חייליה, להחזיר את כולם הביתה.